התחילה... לא, זה לא קשור. לא קשור? לא קשור. אז מה זה התהליך הזה ש... זה תהליך של בעצם שקיעה לתוך חלום. ואז התודעה בעצם חלק לוגי שבה... הולך ליבוד. כן, נרדם. בתודעה? כן, זה רק בתודעה קורה. ואז היא נכנסת לעוד מימד שהוא עולם. בעצם שלושת המצבים, עירות, חלום ושינה עמוקה, זה לא אותו אני שעובר את שלושת המצבים האלה. אם אתם רוצים, אני אפתח את זה, ואחרי זה אני אחזור אחורה. אני רוצה לשאול בקשר לחדות של התודעה. כן. זאת אומרת, התרגול והמיקוד והשומת לב, מה עוזר לחדות של התודעה? כן. זה מה שתיאר. ריכוז, הבדלה, חקירה לתוך עצמך, כן. וכמובן, הכי עוזר זה הנוכחות של מי שאת. וזה מה שבעצם עוזר לתודעה לעבור את חמשת המחסומים כדי לחזור... חמשת הכיסויים. חמשת הכיסויים כדי לחזור פנימה. נכון. אם היא לא חדה, הכל כהה, זה אומר יש כיסוי. ואז היא לא יכולה לחדור דרך משהו, כי הוא נראה יותר מדי ממשי, זה אומר אין מספיק אור. זה מה שקורה עם השמש מול ענן, שהוא דחוס. כן? עכשיו... כל התרגול לא גורם להתעוררות למי שאתה. שום תרגול לא יכול לגרום שאתה תתעורר לעצמך. שום תרגול. זה אומר אנחנו לעולם, אנחנו לא מבינים איך זה ש... משהו קורה שאתה מתעורר לעצמך. רק דבר אחד ברור, זה הכמיהה והרצון אז, והרצינות, והדבקות, הוא שמניע את התודעה חזרה. וכשהיא נעה חזרה והיא מתקרבת למקור האור, שזה מי שאני, מקור האור הוא כמו מגנט. זה מסה קריטית. ככל שהסיכה מתקרבת למגנט, היא בהתחלה צריכה לעשות הרבה מאמץ בשביל להתקרב למגנט. באיזה נקודה המגנט ישאב את הסיכה? לא ידוע. הסיכה לא יודעת את זה. זה אומר, מנקודת המבט של התודעה, מה שנדרש, היא צריכה להבין שהיא הסיכה עכשיו. היא תעשה את כל המאמצים להתקדם למגנט, ואז המגנט ישאב אותה. היא לא יכולה להיכנס לתוך המגנט. זה לא עובד ככה. כן? האגו לא יכול להיכנס לתוך המקור. כזה הוא יגיד, הנה, השגתי את המקור. הרי הוא לא יכול לדעת את המקור. הוא יכול להיות קרוב מספיק, ואז עצמך שואב אותו. הוא נאבד בתוך זה. זה השלב של לא, אין פיצוץ, שכח מזה. לא, אני אשמח לשכוח מזה, אני מעדיף את ההדרגתיות הזאת. רק אקריא את זה כי זה מאוד מהותי. גם היום פגשנו זוג בתאילנד, היינו איתם שבוע מאוד חמודים מקסימים, ובארוחת ערב שנפגשנו, הוא סיפר לנו איזה סיפור שהם נסו מאוסטרליה להודו. איזה מישהו דיבר והוא אמר, אתם רוצים לחוות תארה? והם אמרו שכן, והוא חיבר אותם לאיזה יוגי או איזה מישהו, והם באו להודו, לבומביי, לאיזה מקום, אוהל, היו שם אלפי אנשים, הם היו שם יומם ולילה, ובסוף יום אחד, יום שני, יום שלישי, לא זוכר, יום רביעי או חמישי, היה להם בסוף איזה טקס, והם הלכו לטקס, ואחרי הטקס משהו קרה להם. איזה חוויה, והוא מדבר על החוויה, והוא קורא לזה הערה, ואני מקשיב, והוא כולו באשליה, חולם. אמרו להם במרק. ולא רק שזה...
הרי בתוכו, בינו לבין עצמו, הוא חווה שזה שקר. רק התודעה היא כל כך רוצה להאמין שזה ההערה, שהיא נאחזת על איזה חוויה שקרתה לפני 3 שנים, שזה, ולאט לאט, התודעה, בגלל שהייתה מספיק פתוחה, והיא יכלה לספוג את הידע, התחיל להיות לה סדר. מה קורה? בעצם, בסדר, הייתה איזה חוויה, רק היא, החוויה של עצמך היא עכשיו, היא לא לפני 3 שנים. היא לא נשארת כזיכרון. זיכרון לא מספק לעולם שום דבר. הוא לא נותן לך, הוא לא מספק אותך. ולאט לאט זה נפתח, ולאט לאט קורית עבודה, והעמקה, ותובנה, והכרה דרך חוויה של מי שהוא, והתבססות, ויש התניות עכשיו, שעולות, ואז איך מתמודדים מול ההתניות, יש כלים, יש הבדלה, ובלי ידע, הכלים האלה לא מתעוררים, ויש התבססות, ואז יש הבנה, זה life commitment, כל רגע ורגע. אז אני רק אקריא בשביל הפיצוצים, כי גם לא הוא חיפש איזה פיצוץ. מה? הרבה תיאורים של אנשים שחוו את זה, זה היה משהו מאוד דרמטי ברגע מסוים. כן. לכן, אם תסתכל כתבים עתיקים, כמעט אף פעם הם לא משתפים שום חוויה. למה? כי זה תמיד יוצר בתוך התודעה. ציפייה למשהו מסוים. השוואתיות. כן. ואז זה או מוריד אותך, או שאתה מדמיין מה זה, ואז אתה גם, התודעה אצלך יכולה לייצר את זה. כי אם אתה מצליח לדמיין מה זה, היא גם תייצר את זה. כן. אם אתה לא יכול לדמיין את זה, אתה אין לה עבוד, היא לא יכולה לייצר את זה. עכשיו זה השוואתיות, מתחילה להיות, והשוואתיות תמיד משמרת סבל וכאב בתוכך. ופחד. רגע. אז זה שני דברים. השוואתיות של חוויה עושה ככה. או שהיא מרימה אותך, חוויתי את זה, הוא לא חווה את זה, או שהיא מורידה אותך. היא חוותה את זה, אני לא חוויתי את זה. אם היא חוותה את זה, היא יותר ממני, אני פחות ממנה. שזה בדיוק משחק של האגו. אדם נאור, והכתבים, ואני נשאר עם הכתבים, כן? משתף עיקרון. והעיקרון הזה הוא אוניברסלי. ואם התודעה יש בה את היכולת לעקוב אחרי העיקרון הזה, זה יחזיר אותה להתמזג חזרה לתוך מי שאתה. זה הרבה יותר בטוח, זה הרבה יותר יציב, וגם זה... אני קורא לזה deliver the goods. זה מספק את הסחורה. זה לא נשאר רק באיזה גדר עוד חלום עכשיו. כי זה יישומי. זה יישומי, זה חווייתי, זה אז האדם הזה השם שלו היה אנמלאי סוואמי, והוא היה אדם, אחד האנשים הכי קרובים לרמנה. והיה מאוד, גם אם קוראים את הספר, הספר והמילים, הוא מאוד אותנטי. מאוד, לא, אין מריחות. ופה זה, הספר הזה זה Final Talks, זה בעצם 6 חודשים האחרונים לפני שהוא עזב את הגוף. כן? ופה שואלים אותו,
גם מה שקורה דרך ההקשבה זה בונה ריכוז. אז אנשים אומרים, רגע, אנחנו כבר כל כך הרבה שעות פה, אתה מדבר, ואם תשימו לב כמה פעמים התודעה בורחת, יש להחזיר אותה, בורחת, יש להחזיר אותה, דרך באופן מאוד פסיבי בונים ריכוז. ואני אגלה עוד נואנס, מי שכבר מאוד נוכח, הוא יכול להשתמש במפגש כזה, פשוט לנוח בתוך עצמו, ולתת להכל להיספק דרך החושים. ואז בעצם הוא במצב מדיטטיבי, באופן טבעי, בלי שום דבר, ובאופן מאוד ספונטני, זה מושך אותו לתוכו. בגלל שיש נוכחות שעוברת בין המילים, בתוך המילה. אז כל אחד, איפה שהוא נמצא, יכול ממש לחוש את זה. ויש גם שלבים שאנשים בהקשבה פשוט נרדמים, מנקרים. זה משהו נסגר בתודעה בהתחלה. רק ככל שמשהו מתעורר בתוכך ויש יותר מיקוד, היא לא נרדמת. היא נשארת ערנית, והיא לא רק זה. זה מעורר אותה ומכניס לה אנרגיה. בגלל זה אנשים שואלים, איך זה שאתה לא מתעייף? איך זה יכול להיות שאני אתעייף? וזה... הכל הראייה הפנימית, זה מעורר את כל ה... זה עילוי שלה, ואז גם נוכחות נמצאת. נוכחות לעולם לא מתעייפת. אז אני רק משתף רבדים שהתודעה תעבור, עוברת, ונדרש לעבור דקה, אם הם מופיעים, כי הם רק כיסויים. אם זה מתגלה. הוא שואל אותו. I want to ask Swamiji about his own experience. Was his own experience a single event, an explosion of knowledge, or did it happen more gradually in a more subtle way? יש לי לתרגם? הוא עונה לו. It was my experience that through continuous sadhana, sadhana זה אומר inquiry into the self, I gradually relaxed into the self. It was a gradual process. So it is not necessarily something that happens with a big bang. Unelo, it is not something new that suddenly comes. It is eternally there, but it is covered by so much. It has to be rediscovered. ואני חושב שמי שאני זה המחשבות, הרעיונות, האמונות, הדעות, הגוף הפיזי שהוא תמונה מנטלית במחשבה. זה הכל, זה השכחה. לפעמים ששאלת מה הרגשתי במדיטציה, או אחר כך כיוונת אותה להקשיב לכלב, אז... השאלה שלי היא כזאת, בעצם הרבה פעמים כשיש רעשים, אני כאילו שומעת אותם במהומהם. אולי מה שקורה לי זה שאני פשוט לא מזהה את זה, שאני חווה את עצמי. יש מצב כזה? אם את מחפשת את עצמך בתנועה המנטלית,
אז את בעצם, התנועה המנטלית משיחה את תשומת הלב לתנועה במקום על מה שלא נע. במקום על מה שלא נע? נע. בעצם זה הסחדה. התשומת לב ממוקדת על התנועה, ויש תחושה שאני התנועה, למרות שאת לא יודעת, רק החוויה שלך היא שאת לא זזה. רק מה שלא זז נמצא בתוך התנועה. זה אומר, מי שאת נמצא בתוך התנועה. בגלל זה את מזוהה עם התנועה. זה בתוך התנועה? הרי מי שאתה הוא חדור בכל. כן. אז אוקיי. בתוך כל מחשבה אתה נמצא, ולכן גם המחשבה נראית אמיתית, ולכן אתה מזוהה עם המחשבה כאילו זה אתה. רק אתה עצמך, כן, בתוך המחשבה רק אתה לא זז. המחשבה זזה, והיא לא אתה, רק יש פה אשליה כתוצאה משכחה שאני זה התנועה, ואני דרך התנועה מחפש את מה שלא זז. לא מצליח, ברור שלא. באמת יש לפעמים את החוויה, שדווקא שיש איזו התבססות, אני רואה כאילו איזה משהו שמתחיל לחפש לפני בכל הכיוונים ו... נכון. ולא מוצא. הולך לפה, לשם, לכאן, לכאן, לשם. אז אל תפסיק להסתכל עליו. מה זה אומר? תסתכלו דרכו, או תסיטו את המבט. הרי זה חלל שהוא חסר גבולות. אני מדבר על להסיט את המבט הפנימי. אני נותן הכוונות ממש דרך כל מיני נואנסים, דרך חוויה שתוכלו ממש ליישם את זה. אז לא הבנתי, נסתכל עליו או להסיט את המבט ממנו? האם זה פה, אם זה פה, אסתכל דרכו. כן. אז אם אני מסתכל דרכו, בגלל שזה לא אובייקט, זה שקוף, אז אני מסתכל שם, נכון? דרך. אם לכאורה הוא לא שקוף, אז אם הוא פה, אני אסתכל לשם. לשם, בפנים. אז איפה הוא? הוא הרי נעלם, הרי מה זה? לא, כל מחשבה הרי משלימה את עצמה ונעלמת. היא לא דבר שנשאר. אין מחשבה שהיא קבועה נשארת בחלל. בשדה של עצמך. אין מצב. זה אחת משלימה, נעלמת אחרת באה, או ככה זה. כמו שיקוף אחרי שיקוף אחרי שיקוף. מה זה בעצם התשומת לב? תשומת לב זה בעצם מי שאתה שהצטמצם בתוך התודעה, רק הוא לא יכול להצטמצם, זה רק קרן של אור. כי החוויה של עצמך זה שאתה עצומת לב היא על עצמך. זה המצב הטבעי. שזה עוד מילה זה אני הנני. זה אני מודע לעצמי, כאני. כן. בגלל זה יש את המשפט, אני הנני אני, או I am that I am. רק המשפט הוא רק הצבעה, כן? אז בואו